היוונים טימאו כל השמנים. כך כתוב בגמרא, שבת. איך הספיקו לטמא כל השמנים? נגעו אחד, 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 כל השמנים. אין להם מה לעשות בחיים. וגם, על פי מה שאנחנו מבינים, שטימאו כל השמנים, זה לא רק השמנים הנוזלים שבבית המקדש, אלא טימאו את כל המידות הטובות, את כל התורה, כל הקדושה. איך טימאו את הכל? איך הצליחו לעשות את זה? טימאו חלק. הרב ז"ל מסביר את זה במאורות הראייה י"א. הוא מסביר את זה בהרבה מקומות, שם הוא מבאר. באופן כללי, אפשר לקבל דברים מהגויים. זה הסתירה בין שני פסוקים ביחזקאל. כמשפטי הגויים אשר סביבותיכם עשיתם, זה לא טוב. וכמשפטי הגויים אשר סביבותיכם לא עשיתם, זה לא טוב. אז רגע, זה סתירה. כן ללמוד מהם, לא ללמוד מהם. אומרת הגמרא, סנהדרין ל"ט עמוד ב', לא קשיא. כמתוקנים שבהם לא עשיתם, כמקולקלים שבהם עשיתם. אם כן, דברים מקולקלים, מתוקנים של הגויים, אפשר ללמוד. אבל כאן הסכנה. גם דברים מתוקנים של הגויים צריך שמירה. למה צריך שמירה? הרי זה מתוקן. תשובה, זה מתוקן. אבל זה לא אנחנו. אנחנו דבר אחר. יש דברים מקולקלים, אין מה לדבר. יש דברים מתוקנים, אבל זה לא אנחנו. למה אתה נשוי ואתה נפגש עם אישה אחרת? לא, היא לא מושחתת. עוד מזל. אבל זה לא אשתך, אז מה אתה נכנס שם? אז גם דברים מתוקנים שלהם, צריך להיזהר שלא יחדרו לתוך החיים הפנימיים שלנו, ויקלקלו את החיים הפנימיים שלנו, ונהפך לדבר אחר. וכמובן, להיות אחרים ממה שאנחנו, זה שוב קלקול. להם זה לא קלקול, לנו זה כן קלקול. הדברים הם מתוקנים שלהם, אבל לא כל דבר מתוקן שלהם הוא מתאים לנו. זה גם דומה למאמר מחשבות שנמצא בעקבי הצאן. ביחס לגויים יש שלוש סוגי מחשבות. יש מחשבות, הן כל כך כלליות, כלליות. זה לא משנה מי אמר, אנחנו אמרנו, גויים אמרו, זה מעל גבול ישראל. ויש מחשבות שהגויים אומרים, ואנחנו אומרים, אבל לא אומרים באותה צורה. תלוי איך אתה אומר את זה. ולכן המחשבות האלה של הגויים, הם צריכים לעבור תיקון, סגנון, סגנון ועריכה, גיור. יש סוג שלישי של מחשבות שאין לנו שום קשר איתם. עם לבדד ישכון, ובגויים לא יתחשב. זה מחשבות לאומיות מיוחדות שלנו. ובסוף הוא אומר, כיוון שהיום זה תחיית האומה, לאומי, אנחנו צריכים להתרכז במחשבות מהסוג השלישי, מחשבות מיוחדות שלנו. אם כן, אצל הגויים יש מחשבות שהן טובות, אבל הן לא מתאימות לנו. אז איך אנחנו נדע
איך אפשר להבדיל ביניהם? תשובה, זה תלוי, וגם אני מבין מתוך כך, חילוק יסודי, האם המחשבות האלה של הגויים, זה נוגע לעצם החיים שלנו, או שזה דבר צדדי תפל. אתה נשוי, מה אתה עושה שידור עם אישה אחרת? לא, אני לא עושה שידור. רק קניתי במקולת תפוזים. זה בסדר, אומר, כאן אתה קבוצ תפוזים, ומדבר בצניעות, שלום, אתה יודע כמה זה עולה וזה נגמר. זה דבר חיצוני, תפל. מצב, יישוב העולם, איזה סדר נכון בעולם, או הוראת שעה, כרגע אנחנו צריכים את זה, אבל זה לא נוגע לעצם החיים שלנו. זאת אומרת, כמתוקנים שבהם, שצריך ללמוד מהם, זה לא עצם החיים, אלא זה, מה? זה דברים צפילים, שמצטרפים לחיים. אז אתה שם מזון יבש, מבושל כל צורכו, על הפלטה בשבת, אבל יש קצת רטיבות. תמיד יש רטיבות, הם מוצאים מהפריזר. זה תפל, זה לא עיקר, זה לא שאני שם מרק. אני שם יבש מבושל כל צורכו, לא מדבר שיטת רש"י והרמב״ם. זה תפל. אני אוכל מרק, אז יש כמה גרגירי ירק, אז זה ברכה שהכל, כי זה תפל הירק. יש הרבה ירק, אז צריך שתי ברכות. אז השאלה, אם זה תפל, מצטרף, או זה עצם החיים. הבנו. ואיך אני יודע? אני יודע, איך זה מגיע אלינו. הם מביאים, או אני בא לקחת. אני בא לקחת. אני לוקח מה שאני רוצה. אני בודק, אני מברר, אני ממיין. אני אומר, הדבר הזה, אני יכול לקחת. יפה, איך אומר הרמב״ם בשמונה, בפירושו על פרקי אבות? יפה, אמר אריסטוטלס. אני לא שבוי לאריסטו, אומר הרמב״ם. אני לא שפוט על ידי אריסטו. אלא פה הוא אמר דבר יפה, שיש, אקנה לך חבר, חבר כזה, חבר כזה, חבר כזה. חלוקה יפה מאוד, יפה מאוד, שקויה. אבל זה לא שאריסטו, הוא ייכנס לנו לחיים, והוא יגיד לנו, תראה, העולם קדמון, אין ניסים, אין התגלות, אין תורה מן השמיים, אבל זה עצם החיים שלנו, בראשית דבר האלוקים. ושיש השגחה אלוקית, נו בוודאי. ושיש ניסים, השגחה, ויש התגלות אלוקית, ושיש תורה מן השמיים, בלי זה, הכל הלך. דברים, יש שלושה סוגי חברים. חלוקה כזאת, יש, לאדם יש נפש אחת, בסדר, נפש אחת. נפש אחת, עם כמה מרכיבים, טוב, בסדר, הסבר כזה. אבל לא שהם באים והם מביאים לנו בעל כוחנו, בתוכנו, דבריהם. הם גם יכולים ליזום, לדפוק בדלת ולומר שלום, יש לנו מתנה בשבילכם. אתם רוצים או לא? רוצים, לא רוצים. בסדר, אותו דבר, זה לא משנה. אם אני הולך למכולת ואני קונה, או בא למכולת, דופק בדלת ואומר, הנה יש לי מבחר חומרים, אתה רוצה לקנות. אבל היוונים, זה לא ככה, זה לא שפנינו אליהם, זה לא שהם הציעו לנו סחורה, הם נכנסו
להיכל. הם נכנסו פנימה. זה כבר עולם אחר. איך הם עשו כדי להיכנס פנימה? השתלטו. כמו שבמלחמת הרוח, יש זרמים רוחניים, תרבותיים, שחודרים וחודרים וחודרים. לפעמים אפשר בכוח, זה, אני יודע מה, משטר רודני, אם אתה לא מאמין בזה, נשרוף אותך, נרוג אותך, אבל אם לא תשתחווה לפסל, נהרוג אותך. אבל יש גם צורות הרבה יותר מחוכמות, ואיך להחדיר מחשבות ודעות, לאט לאט, ושטיפת מוח, וטפטוף איתי, ושכנוע, משכנע. מה, אי אפשר כבר לשכנע? מה? היוונים הם אנשים משכנעים. כל דבר הם משכנעים. אז זה בסדר. לא, זה לא בסדר. אבל הם משכנעים. אז מה אם הם משכנעים? יכולים לשכנע אותי מהבוקר עד הערב נגד ישעיהו הנביא, אני לא אקבל. אבל הם משכנעים. אם זה נגד ישעיהו הנביא, אז הם טעו בשכנוע. מה זה לא קורה שטועים בשכנוע? איך הם יודעים? איך אתם יודעים כל מה שאתם מדברים? מה? איפה זה כתוב, כמו שאומרים הדתיים? איזה ישיבה למדתם? אנחנו, הישיבה שלנו זה השכל. מספר הכוזרי, מה אתה רוצה מאריסטו? הוא לא בא במגע עם הנבואה, מה אתה רוצה ממנו? חבל, חבל על הזמן, חבל לדון על מה שהוא מדבר. הוא לא יודע במה מדובר. מה זה הבן אדם הזה? גר בקוטב הצפוני, הוא לא רואה אף פעם את השמש, הוא טוען שאין שמש. מה לענות לו? אל תענה לו, מה אתה רוצה ממנו? הוא לא יודע על מה אתה מדבר, חבל על הזמן. אז יש דרכים לחדור פנימה, גם לא בכוח החרב, אלא בכוח השכל והשכנוע ושיטות שונות. והם חדרו בפנים, ולכן הם טימאו כל השמנים. למה כל השמנים? טימאו חלק מהשמנים. קודם כל, טימאו חלק מהשמנים. זה גם חמור. אסור לטמא אף שמן. אסור לזלזל באף מצווה, באף כלום. אבל גם המציאות היא לא כזאת. הגישה שלהם היא גישה כזאת שהם טימאו את הכל. אפילו אם הם אמרו אותו דבר, אבל לא אמרו באותו ניגון, ובאותו שורש, ובאותה ראשית, ובאותה אחרית, כמו שרש"י מביא בהתחלת פרשת משפטים, שאסור לדון בהרכאות של גויים. אפילו דיניהם כדינינו. מה אכפת לך? אותו פסק דין, אתה צריך לשלם 250. נכון. אבל זה לא אותו נימוק. מה אכפת לי נימוק? ודאי שאכפת לי נימוק. ודאי אכפת לי המוטיבציה. ודאי אכפת לי למה. ואכפת לי בשביל מה. מה שנקרא ראשית ואחרית. אתה צריך לשלם 250 שקל, כי אתה מעצבן, אז יהיה לך קנס 250 שקל. לא, אתה צריך לשלם 250 שקל, כי עשית עוול. ואנחנו רוצים שיהיה צדק, ועל ידי שתשלם, זה יחזיר את הצדק. ולא כי אתה מעצבן, אז נקנוס אותך. יש גם קנסות, נכון? אבל המטרה היא שיהיה צדק ויושר. לכן, יש כזה פתגם, פתגם רומאי. קבל את האמת ממי שאמרה. אומר הפתגם הרומאי, שני אנשים אומרים אותו דבר וזה לא אותו דבר.
כי זה לא אותו מניע. לכן, היוונים, הם טימאו כל השמנים. אומר הרב קוק, שם, שחלושי השכל, חלושי הדעות, הם אומרים, הוא מתכוון לאורך הדורות, יותר, יותר מאוחר, רפורמים וקונסרבטיבים, וליברליים, ומודרניים, ולייטים, וכן הלאה. נראה. יאללה, נוותר על קצת, ונחיה בנותר. הולכים אחרי הרוב. אז יש דברים שצריך לוותר. צריך, אם לא תוותר, אם לא תעשה פשרה, פשרה עם התרבות המערבית, עם הזה, אתה תפסיד את הכל. לכן אתה צריך לעשות פשרה. על ידי זה תציל את הרוב. זה תמיד הטיעון. לא נכון, הוא אומר. א', אתה לא יכול לעשות פשרה. זה מזכיר משל של החפץ חיים. שאלו אותו אם אפשר לעשות פשרות בשביל התורה, בשביל הציל. אבל פשרה זה לא דין תורה. פשרה צריך להכתים את שני הצדדים. אז תכתים את הקדוש ברוך הוא. שהוא יחתום לך על הפשרה. זה לא אתה לא בעל הבית. אז איך אתה מחליט לעשות פשרה בשם הקדוש ברוך הוא? אבל גם לו ייחן, שהם אומרים, טוב, נו, נפסיד קצת, נרוויח הרבה. זה לא נכון. מפסידים את הכל. ומה שנשאר, הוא אומר, נשאר מצוות אנשים מלומדה. נשארים הדברים הלא חשובים ביהדות, פחות חשובים, מצוות אנשים מלומדה. מה זה מצוות אנשים מלומדה? משמעת, נו. צריך לקיים. זה. צריך להיות מסודר. זה נקרא בארצות הברית social orthodox. אורתודוקס, כלומר הדתי, דתי חברתי. מה זה דתי חברתי? עושה, מדליק נרות חנוכה. זה נחמד, לא? זה מגבש את החברה. סושל. את הקהילה. כל הקהילה באה, מדליקים נרות חנוכה, שרים מעוז צור. גם ליל הסדר. ליל הסדר, יחד, וזה. מצות, יחד. זה סושל אורתודוקס. 30%, לא זוכר כמה, מהשלוש אורתודוקס, הם אתאיסטים. אז אם אתם אתאיסטים, אז מה? אז מה אתם מקיימים מצוות? זה חברתי. זה מגבש את החברה. והם רוצים לגבש את הקהילה היהודית. זה נקרא לעבוד את השם. יש אחד בארץ, שכחתי שמו, היה אלוף, מפקד כוח אדם דתי. איך? אלעזר שטרן. הוא אומר, יש לי חבר, והוא דתי לתיאבון. זאת אומרת, יש כופר לתיאבון, מומר לתיאבון, הוא דתי לתיאבון. כלומר, הוא מקיים מצוות, הוא לא מאמין, זה מוצא חן בעיניו. הוא אתאיסט, והוא רם בישיבה תיכונית. ונותן שיעור בגמרא מעולים. מעולים! כי זה מעניין, זה מאתגר, זה חריף. הוא דתי לתיאבון. מה זה שווה? אבל נותן שיעור. אני יודע. הרפורמים הראשונים היו למדנים גדולים. ידעו שאז פוסקים ראשונים אחרונים. אני לא אומר יותר מהרב דוד כהן, אבל היו למדנים גדולים. כמו הספר בסמים ראש,
שכתב רב שאול לוין, שזה זיוף. זה לא הראש כתב את זה. אולי חלקים זה מהראש. אולי חלקים זה מהראש והוא שינה. ברור שזה לא ירד שמיים. יש שם דברים שאין להם שחר. ובאותו דור מיד רבי עקיבא איגר ואחרים אמרו, זיוף, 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 זיוף. אבל הוא היה למדן גדול. וגם יש דברים נכונים שם. אין מה לעשות. יש דברים נכונים. אם זה נכון, זה נכון. אם הוא אומר סברה נכונה, הוכחה נכונה, מה אפשר לעשות? אפשר לדחות. אז זה כל החוכמה. דברים נכונים, לא נכונים, מעורבבים. דוגמה של דברים לא נכונים. שפיכות דמים, עבודה זרה וגילוי עריות, זה לא בירק ויעבור. למה? כי בטלו מיתות בית דין. הבנתם? אני מקווה שלא הבנתם. זה לא קשור למיתות בית דין. זה לא בית הדין, זה דין מסירות נפש של האדם. אני יודע שבטלו מיתות בית דין, אבל זה לא בטל. נכון, כי זה לא אנושי, הומני. וגם הוא כותב שמצטער פטור מן המצוות. זה כזה רפורמי. למה? כתוב. מצטער, פטור מסוכה. אבל זה שטויות. זה דין מיוחד בסוכה, שמצטער פטור בגלל תשבו וכן תדורו. מיד רואים, בשביל זה לא צריך ללמוד הרבה, שזה דברים מזויפים. אבל, למדן גדול. אבל, ובסוף, דחו אותו, החרימו אותו, הלך לארץ רחוקה, היה מסכן שם, לא התחתן, מת בצער, אני כבר לא זוכר. אביו, רב הירש לוין, היה רב של ברלין, והוא היה תמיד חכם גדול, אמיתי, וזה קדוש, ואיזה צער היה לו מזה. הקיצור, זה לא הכל שאומרים אותו דבר. צריך לבדוק מה המניע. אתה לא יכול לקיים מצוות, מצוות אנשים מלומדה, במובן סור של אורתודוקס, הרגל חברתי, כולם עושים, זה נחמד, זה יפה, זה מסורת, וכולו וכולו. פעם באתי לתת שיעור בקיבוץ חילוני אשדות יעקב. טוב, הגעתי לפני הזמן בטעות, רכז תרבות, הסביר לי מה קורה בקיבוץ. כן. תראה, ליל שבת, הקראה. בסעודת ליל שבת, הקראה. טוב. נגמרו כל ההקראות, כי יש הרבה שבתות. אחד אמר, חבר'ה, מצאתי הקראה ממש לעניין. תראה. יום השישי, ואכול השם, ואכול וכל זה ואכול זה. ממש תפור, הקראה. אחר כך אמרו, חבר'ה, אי אפשר לומר את זה בלי כיפה. מה זאת אומרת בלי כיפה? מה עכשיו תלך עם כיפה? חס וחלילה, השם יצילנו, ודאי שלא נלך עם כיפה, אבל אי אפשר לומר קידוש בלי כיפה. טוב, שמו על השולחן כיפות. אז כשאומרים את ההקראה, שמים כיפה. אחר כך, כמובן, בסעודה מדליקים נרות שבת. יום אחד, אחד אמר, אי אפשר להדליק נרות שבת. למה? כי זה שבת. רגע, רגע, אתה תחיל לשמור שבת עכשיו? השם יצילנו. ודאי שאני לא אתחיל לשמור שבת. אבל אי אפשר להדליק נרות שבת בשבת. זה זרטה דסדרה. טוב, התורה אני אדליק כל נרות שבת. הוא אמר, אתה רואה? אנחנו עושים לעצמנו סיפוח עצמי. הדתה, עכשיו קוראים לזה, הדתה עצמית. נכון, נכון, אבל זה לא בדיוק יראת שמיים, זה לא בדיוק קדושה. זה פולקלור כזה, הקראה וזה. לכן, תימו כל השמנים, הגישה שלהם, המבט שלהם, ההסתכלות שלהם, זה תימה את הכל.
וכמובן, המאבק הזה הוא לאורך כל הדורות. כן, מי רצה לשאול? פה רוצה לשאול. האם גם היום אנחנו נמצאים במצב שתמו כל השמנים? אמרתי, זה מאבק כל הדורות. האם יש גרסה תימו ותמו? כן. תמו כל השמנים. יש יהודים שאצלם הרבה שמנים תמו. ויש יהודים ירא שמיים, ברוך השם. גם אז היה ככה. אלא אנחנו לא יודעים מי היה רוב, מי היה מיעוט אז. לא יודעים. כי יהודה מכבי היו לו מעט אנשים. אנחנו לא יודעים. שזה עשה אז שמות נוראות בעם ישראל, אנחנו יודעים. אנחנו לא יודעים מספרים. אבל עכשיו, ברוך השם, יש הרבה יהודים, ירא שמיים, ולא לא תמו להם כל השמנים, וזה ברוך השם. כן. האם זה רק המדד, או האם אנחנו באים ולוקחים בבחירה? או שיש דברים שאנחנו אומרים, זה דברים שהם, עצם העיסוק בהם, זה לא דבר שהוא תפל, זה לא דבר שהוא תפל, שזה שאלות פילוסופיות, הם כאילו נוגעות לעצם החיים. אז זה מה שאמר, אתה צודק, זה אמרנו בהתחלה. האם זה נוגע לעצם החיים, אנחנו לא לוקחים, או שזה דבר, תפל, מצטרף, הוראת שעה, יישובו של עולם, אפשר לקחת. הרי זה הגמרא אמרה, כמתוקנים שבהם לא עשיתם. אז יש דברים מתוקנים, אפשר לקחת. דברים יפים וטובים, אבל זה לא לעיקר החיים. כמו שאפשר, אתה יכול לקנות תפוזים במקולת של השכנה. בסדר, אבל זה לא שאתה מתחתן איתה. טוב, עד כאן.